אחת העצות החזקות שרבנו מלמד את הדור שלנו, וברוך השם אנחנו מרגישים בזה התחזקות מאוד גדולה, אומר רבנו, זה שיחות חברים. טוב מאוד שיהיה לאדם חברים שהוא יכול, חברים או לפחות חבר אחד שהוא יכול לדבר איתו מענייני תורה, אמונה, יראת שמיים, ולספר אחד לשני מה עובר עלינו ואיך מתחזקים בכל מה שעובר עלינו. על ידי שיחות חברים ממשיכים אור מאוד גדול, והרבנו אומר שהאור של הצדיק האמת, שזה כולו אהבה ויראת השם, זוכים להמשיך אלינו ולתוכנו על ידי השיחות חברים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.